בסרטון זה נראה איך אנחנו בונים את האורנמנט האסלאמי הראשון בעזרת סרגל ומחוגה. נתחיל מציור של איזשהו קו, נחצה אותו לשניים בעזרת מחוגה, שנייה אחת, כרגע הוא נחצה לשניים ובשני קווים מונחים. צייר עיגול בדיוק פה. כרגע אנחנו יכולים להעלים חלק מהקווים. עכשיו נחצה את הזווית הזאת לשניים בעזרת מחוגה. ונחצה גם את השני. נחבר את הקווים האלה. עכשיו נבחר איזשהו גודל שרירותי, נגיד כזה. אופס. נגדיל קצת. אותו גודל נבחר גם פה, אותו גודל נבחר גם פה, אותו גודל פה, אותו גודל אוקיי, וכרגע אנחנו כבר יכולים לעשות מפה לפה, ומפה לפה, מפה לפה, מפה הנה. זה בעצם האורנמנט האיסלאמי הראשון, רק צריך להדגיש אותו, להעלים את כל הקווים שלו קשורים.
אפשר להוסיף את הקווים האלה. אז להעלים את הקווים האלה. שני המרובעים הגדולים. זה האורנמנט.